מה עושים מול מאות מיליונים מוסלמים שונאים? מה עושים? לא, יש פטנט חדש, קוראים לו כיפת ברזל. שמעתם על כיפת ברזל? זה עכשיו מערכת שצהל בונה כהגנה נגד הקסאמים. קוראים לזה כיפת ברזל, זה טילים שפוגעים בקסאמים. כל טיל 1.5 מיליון שקל, כל קסאם 73 אגורות, בכל הברזל גנוב. ואם זה יפגע, אז על כל טיל כזה נפסיד 1.5 מיליון מהמס הכנסה שלכם. במקום להמציא כיפת ברזל, כיפה מברזל, אפשר לשים כיפות מבד. בשביל מה צריך כיפת ברזל? כיפות מבד. אבל מה לעשות? מדינת ישראל לא מאמינה כל כך בכיפה. מאמינה בברזל. מרכבה 4, F-15, F-16, זה טוב, זה נחמד. למה זה טוב? להתקיף אותם. אבל להגן על תושבי חיפה, מה זה מועיל? תפציץ אותם, תפציץ, פה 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 פה. כל הכבוד. ומה אתם עושים? איי, מה אתם עושים? איך תגנו על עצמכם? איזה פתרון נתנו לכם כשירדו פה טילים? כל יום עשרות. זה לא פתרון שהם נתנו, זה דוד המלך נתן. אבל איזה פתרון צהל נתן? עבר זמן, הכין לכם פתרון? לא. אז מה משאיר אתכם? כמו מטווח של ברווזים. אז מה אנחנו החלטנו? החלטנו לעשות שיעורי נונטט. מה זה שיעורי נונטט? שיעורים נגד טילים. כל בן אדם שרוצה לפתוח אצלו שיעור בבית לחמישה אנשים, אם הוא יכול יותר נשמח. אנחנו מוכנים לדאוג להביא רב או אברך שילמד עם ספרים. כל מה שאתם צריכים להסכים שיש שיעור בבית, שיהיה לכם מיסוך והגנה של הזכויות של השיעור נונטט, וזה מועיל פי 1,000,000 מכל מה שצהל יכול לתת לכם. את הבדיחה של המסכות הם כבר הפסיקו, כי אנשים נחנקו מזה, ומהטרופין מתו בגלל דקירות יתר. אז החליטו, תסתדרו, אפילו סלוטיפ לא מציעים כבר. איזה בושה, עם אינטליגנט מול טילים עומד עם סלוטיפ בחייד. איזה מין דבר זה? ואנשים האמינו, כולם ישר שתי וערב, וגם אלכסונים אם אפשר, שיהיה בטוח שהטיל יפגע, צין, יחזור. מה זה? מה זה? מדינה מתגוננת עם סלוטיפ. אין ביטחון יותר גדול למדינה הזאת. לא רואה בעיניים. אולי באמת הסלוטיפ היה בשביל שלא רואה שהטיל בא, שלפחות עד הרגע האחרון תחיה, לא תפחד שהוא באוויר. אבל מה זה מועיל? לא מועיל כלום. אז שיעורי נונטט, מי שרוצה יחלקו פה טפסים אחר כך, ומי שירצה ימלא וייצרו איתו קשר, יהיה לו הגנה מסביב לבית.